כותב שירי אהבה ישראלים, למשורר אמריקה ברקל. קודם תחזירו לי את ההיסטוריה ואחר כך את ספרי הלימוד ואז תגידו לי שהשיר שלי הוא מניפסט פוליטי, שאין לכם מושג על עוול, אז הנה קצה חוט. אני רוצה פיצוי מבנק ישראל, הפלסטינים למזרחים, לנשים, להומואים ולסביות, והפלסטינים למזרחים, לנשים, להומואים וללסביות, על כל הערה, מעברה, שטח צבאי סגור, העלמה, השחתה. אני רוצה שתפתחו את הכספת של השירה ותחזירו אדמות למי שלקחתם איתו פיצוי על כיבוש נורא. אני אחכה. אני אחכה בצד בנק ישראל. מבעד לחלונות ביטוח לאומי, מתחת למכוניות משרד האוצר, עד שתיתנו פיצוי ראוי על כל הגזענות הצרופה, ורק עד שידי ילדיי המפוצים המפוצות, בנות בנותיי ילדות המפוצות ונני נינותיי המפוצים והמפוצות ילמדו באוניברסיטה בחברה שווה ללא ביזוי, רק אז יהיה מוכן לכתוב שירי אהבה ישראלים.